אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. טוב, בעזרת השם. שיעור ראשון של השנה, לא? כן. שיעור ראשון של השנה של תשפ"ו. שבוע עלינו לטובה, לברכה, לששון, לשמחה, לגאולת העולמים, לגאולה, שעוד נזכה לראות, כמו שאמרנו, דברנו את הדרושים בראש השנה, שתהיה זו שנת אורח, בעזרת השם יתברך. רצינו להתעסק... מה? עוד לפני פסח? לא, הרבה לפני פסח, אנחנו מדברים. לפני פסח, בעזר השם יתברך. השם יעזרנו עד דבר קודשו. צריך לראות את כל המהלכים מסביב ולהודות, להלל, לשבח ולזמר. שבוע הבא בלי נדר, לא, שבוע הבא אין שיעור, נכון? יש, למה? יום ראשון בערב, שני בערב זה ערב חג. יש שיעור. שני בערב? שני בערב חג סוכות. טוב, צריך לראות שזה לא יצפוף מדי לאנשים. בסדר? אם לא, אם בלי נדר, אם אני אזכור, אני אביא לכם סגולה מאוד יפה שהראה לי החברותה שלי היום. משהו מאוד יפה, כמה צריך לאדם להודות ולהלל את השבת. ככל שאדם מודה לקדוש ברוך הוא, רואה יותר ברכה. הוא רואה יותר שפע, רואה יותר שמחה בחיים שלו. להודות לשם. זה להתחבר לשם בדור שלנו. לדעת שיש בורא עולם שמשפיע עלינו את הכל. יום הכיפורים, זה יום עצוב או יום שמח? שמח מאוד. שמח? זה יום של עונש? או מתנה? מתנה. למה? אז מה אם זה מתנה אני צריך לצום? לכאורה מענישים אותי. לא רק זה, נותנים לי 5 עינויים. כן? 5 עינויים. כדי להתחבר לנשמה. מה? למה הנשמה שלי לא נמצאת ביום רגיל? לא? אני מתחבר איתה דרך התורה, לא? אז האמת היא שיום הכיפורים זה יום של ברכה. יום של מתנה. יום של שפע גדול לנו לעבודת הבורא יתברך. לנו לעם ישראל. לא היו ימים, הגמרא בתענית אומרת, לא היו ימים טובים לעם ישראל. כמה? כט"ו באב ויום הכיפורים. יש קשר ביניהם. זה נעשה בלי נדר בט"ו באב. אבל זה יום טוב. והגמרא דואגת לציין את היום הזה כיום טוב. ננסה טיפה להבין מה זה היום טוב הזה. צריך להקריא לכם כמה דברים קטנים. ידועים דברי הרמב"ם, כן? שלא היו קוראים הלל לא בראש השנה, ספרי חיים ומתים מבטחים, לא ביום הכיפורים, שהם ימי עבודה והכנעה ופחד ומורא מהשם ויראה ממנו. זה לשון הרמב"ם. כל זה מציין בעיקר על יום הכיפורים. כן? ותשובה ותחנונים ובקשה וכפרה וסליחה. אז מה שייך פה שמחה? איך אמרת שזה יום שמחה? רבנו יונה אומר את הדברים הבאים. שמחנו בהגיע הזמן כפרתנו. אדם צריך לשמוח שהגיע יום הכיפורים. עוד מבאר רבנו יונה. כי בשאר ימים טובים אנו קובעים סעודה לשמחת מצווה. נכון? כל חג יש לנו סעודה לכבוד המועד. גם בשבת. יפה. כי יגדל ויסגה מאוד בכך שהשמחה על המצוות. כן? וכל זה נאמר, אשר תחת לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. אתה צריך לעבוד את השם בשמחה, אז בימים טובים יש לנו שמחה גם ביום שבת. עונג שבת, עונג החג. ומה תעשה ביום הכיפורים? כן? ומפני שצום ביום הכיפורים, נתחייבנו לקבוע הסעודה, השמחה של מצווה בערב יום הכיפורים. דעו לכם שערב יום הכיפורים הוא יום גדול מאוד, רבותיי. יש כמה, ענף עץ יוסף ועוד כמה, מביאים שהוא אפילו גדול מיום הכיפורים. מי גדול מיום הכיפורים? יום ט'. ערב יום הכיפורים. ערב יום הכיפורים ט'. שאוכלים. כן, שאוכלים בו, ומצווה. כאילו צמת י' וי'. יפה, ומצווה רבותיי לאכול. לחם. כן? לא נכנס עכשיו לכל השיטות וזה, אבל מצווה לאכול. אין מצווה לברכת המזון? יש מצווה, יש אומרים שפעמיים, בתחילת היום, ולקראת סעודה מפסקת, כן? זה טוב, זה נכון,
לברך ברכת המזון, מצוות עשה דאורייתא לפני כניסה לצום, עוד זכות אנחנו מגלגלים עלינו, זכות גדולה מאוד. יש אנשים שאוכלים סוכריות במהלך היום, יש כאלה אוכלים צימוקים, שותים מיץ ענבים, כן? אוכלים תמרים רבותיי, תמרים מאוד מחזקים את האדם. אני יודע, אמרתי, ענבים, מיץ ענבים, צימוקים, כל הדברים האלה. מצווה. וכביכול הסעודות שאנחנו עושים בערב יום הכיפורים, מחפרים לנו על יום כיפור. כביכול. עוד כותב הטור, שאנו בטוחים שבקדוש ברוך הוא יכפר לנו על עוונותינו. יש לאדם עוונות, בא לפני השופט בשר ודם, עומד לפניו, מלא רטט, פחד, סוללה של עורכי דין, מה יגזרו עליו? וכל זה פה בעולם הזה. אנחנו בטוחים שאנחנו עומדים, עמדנו למשפט, אבל עומדים לפני המלך והוא ימחל לנו על עוונותינו. אנחנו בטוחים, כך כותב הטור, זה הלכה רבותיי. וזה מה שנמצא גם בשמיים. אז השם חייב למחול. ימחל. זה חלק מהמשפט, אבל... איך לספר רשעים? ומי אמר לך שזה לא על הנשמות? מי אמר לך שזה על הגופות? לא הבנתי. ספרי החיים ומתים. לפניך נפתחים. המשנה ברורה. אף על גב שאנו בטוחים שנצא זכאים בדין, מכל מקום צריך להיות יראה וחרט מאימת הדין. אבל אף על פי שאנחנו בטוחים, צריכים לתת כבוד, להיות יראים. רק אני מנסה לאט לאט להיכנס ליום הזה. כתוב פה ככה, וזה גם מדברי הרמב"ם הדבר הזה. התנאי לכפרת יום הכיפורים. יש תנאי. אתה רוצה שיכפרו לך? אתה רוצה? תראי. למה? להיות נקי, מה שלא. מה נקי? אז אחר כך נתלך לך עוד הפעם. לא, אתה אומר שלא נתלך לך בעזרת השם. בעזרת השם. התנאי, כן? וזו הידיעה החשובה ביותר, שצריכה חיזוק. לכל אחד ואחד. כך זוכים יותר ויותר לכפרת היום. ומה היא? להיכנס ליום הכיפורים בשמחה. כאשר אנו מאמינים באמונה שלמה. וזה העניין. מאמין באמונה שלמה, שמה? שאנחנו הולכים להיות נקיים. וממילא הלב שמח. והדבר השני, יוצאים מיום הכיפורים. שמחים. בכך שמה? שאנחנו לא הולכים להתלכלך. סוכות. לא הולכים להתלכלך בעוונות. זה התנאי. זה מביא הרמה רבותיי. אתה חייב להיכנס ליום הכיפורים ולדעת שיום הכיפורים מחפר. אם אתה חושב, אם יש לך איזה אבא שהוא לא מחפר, היום הזה, אל תיכנס ליום הזה. זה סתם בא אליו. סתם אתה צועק. סתם אתה צם. אם אתה לא בא באמונה שלמה, היום הזה מחפר עליי. אני נכנס נקי ויוצא עוד יותר נקי, וגם לא אחטא לאחר מכן בעזרת השם. זה תנאי רבותיי, כך כותב הרמה. שוב, התנאי אני אומר, יום הכיפורים מחפר. ואתה צריך תכתוב לך את זה בגדול, שים את זה על הסטנדר שלך רבותיי. זוכרנו לחיים, מלך, חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. קוראים את זה כל 10 ימי תשובה. דבר עצום, דבר ענק. יש פה כוונות גדולות ונשגבות. אבל בפשט, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא תחתם אותנו לחיים 3 פעמים. אבל מה שמפריע לי פה זה את הדבר הבא. מה זה למענך אלוקים חיים? מה אני עושה בשבילך? שאני אעבוד אותך עוד. אבל מה עשיתי, עד עכשיו מה עשיתי בשבילו? פשוט. מעכשיו, זהו, לא מעכשיו. למענך אלוהים חיים. רגע, יש לי התנגדות למה שאתה אומר. בתשובה. יש לי התנגדות, אדוני היקר. יום הכיפורים, מה הוא עושה? מחפר. על מה? על כל החטאים. על? בן אדם למקום. של מה? לא בן אדם למקום? כן. אם בן אדם ביקש תשובה... עזוב בן אדם למקום, בן אדם למקום. על העתיד או על העבר? על העבר. מה אמרת לי עכשיו? מעכשיו אני מקבל... שאני לא אחטא עוד. לא עוזר לי. לא עוזר לי. מה לא עוזר לי? לא עוזר לי, ליום הכיפורים זה לא עוזר. אתה ביום הכיפורים עומד ומחפר על העבר. מתוק שלי. אז מה אתה מקבל לי עכשיו על העתיד? על
לעתיד. אבל זה לא עוזר לך. איזה קבלה במכסת לעתיד? המצוות, במכסת המצוות זה לא נחשב לך. איזה קבלה יש פה לעתיד? רגע, הוא אומר עכשיו, שמעכשיו זה אני תלמיד, הוא מקבל, יקבל שמעכשיו לעתיד, אני אהיה מה? נקי. שמעכשיו אני אהיה צדיק. נו, כן. זה לא עוזר לי אבל, ביום כיפור מכפר על העבר, עוד הפעם. אתה לא מקשיב. לא מבין את הבעיה, אני לא מבין את השאלה. זה לא, אם אני עכשיו מקבל, זה טוב לי לעתיד. אבל זה לא מכפר לי על העבר, זה מה שאני מנסה להסביר לך. ביום הבנתי, הכיפורים. אומר לך למה אתה אומר את התפילה יום הזאת? הכיפורים מכפר על העבר, לא על העתיד. הבנת או לא הבנת? הבנתי ואני לא מסכים. טוב. כי הרב הרגע אמר שהוא גם מכפר על העבר, וגם אני מקבל על עצמי שבעתיד אני לא אחטא עוד, אז איפה אין הבעיה? בעיה, אתה תקבל על העתיד, אבל עצם הקבלה על העתיד לא תעזור לך על העבר. זה מה שאני מנסה להסביר לך. נכון. אוקיי? בוא נמשיך הלאה. שמעתי את זה מהרב שי עובד. הוא הביא, אמר מעשה אמיתי. זוג. הוא דתי, היא ממש מסרבת. הוא שומר שבת, היא לא. הוא אוכל כשר, היא לא. הוא צנוע, רוצה לגדל את הילדים בצניעות, היא לא הולכה בצניעות. ממש מצא מיני. ממש, אבל הם מסתדרים. דבר אחד התחייבה, אחרת הוא לא יכול לחיות איתה, זה טהרת המשפחה. אחרת הוא לא יכול לחיות איתה. אז את זה הסכימה. אדם כזה נלחם על השבת, נלחם על הצניעות. על האוכל היא לא יכולה לבשל לו כי היא לא נעמדת. אז הוא צריך לבשל, הוא צריך לדאוג לאוכל. אדם כזה נלחם. אדם כזה נלחם כל רגע ורגע מקריב לקדוש ברוך הוא. אדם ממוצע, הנה, קח את ההוא שם מאחורה. על מה הוא נלחם? מה קרה לך? אני נלחם על הצדק כל יום. על הצדק. אשתו צדיקה, ילדים בתלמוד תורה, שולחת אותו לשיעורי תורה, הכל כשר בבית גלת גלת. על מה הוא נלחם? מה זה למענך אלוהים חיים? איזה למענך? מה אני מבקש מהקדוש ברוך הוא? אז נכון שיש דבר אחד, אני מבקש ממנו, ריבונו של עולם, על התפקיד שלי. תגלה לי מה התפקיד שלי. מה אני צריך לעשות? כי בתפקיד שלי אני אשרת אותך יותר טוב. מה זה למענך עדיין? מה זה למענך? בתפקיד שלי, אני מסביר לך, לכבודך, מה זה אלוהים חיים? לכבודך, אוקיי, אז מה זה אלוהים חיים? עוד הפעם. אני לא אכנס לך לפרט לך את הספירות, מה זה כל דבר ודבר, כן? אני מתעסק כרגע על למענך. כאשר אני מבקש, זוכרנו לחיים זה ספירת הבינה. בסדר? זה למעלה, גבוה, כתר, בינה. למעלה, ששם ממנה תוצאות חיים. לא, עזוב את הדבר הזה. אני אומר מה זה למענך. אני מבקש דבר אחד, כן, שאני רוצה, ריבונו של עולם, שאתה תגלה לי את התפקיד שלי בעולם. מה אני אמור לעשות? ודיברנו על זה לפני שיעור או שניים. שאני אמור לעשות זה מה על פי הכישורים שהקדוש ברוך הוא נתן לי. כל אחד על פי הכישורים שהשם יתברך נתן לו. על פי זה אני מגלה את התפקיד שלי בעולם. לפי הכישרונות שכל אדם, שהקדוש ברוך הוא חנן כל אדם באדם. ואין אדם בלי כישרונות, אין כזה פטנט. אין כזה דבר. הדבר השני, אני שואל את השם יתברך שואל אותי, מה עשית היום לכבודי? מה עשית היום לכבודי? חיזקת יהודי? תפילה בשבילך. למה? ככה. אני מתפלל על כלל ישראל. בשבילך. אוקיי. משתפים את עצמנו עם הכלל. אין בעיה, אתה משתף את עצמך. כשאתה אוכל שווארמה, אתה משתף את כל הזקנים לידך? משתף את מס הכנסה. כן, את מס הכנסה. הבנתי. היום התגברת על היצר שלך, פעם, פעמיים, 3. עשית משהו למען כלל ישראל. חיזקת עוד יהודי, קירבת עוד יהודי, תמכת ביהודי בצורה זו או אחרת. שכל היום התעסקתי רק עם עצמי. הג'וב שלי, המשפחה שלי, התפילה שלי, כן, כולל את כלל ישראל, אבל התפילה שלי. כיפור אצל צדיקים. סיפור מרב שלומקה מזוויל. השמש עומדת לשקוע, הרב יצא מביתו, נראה כמו מלאך, השם אלוקים, רב שלומקה מזוויל. וצועד לבית הכנסת. בדרך, מה הוא רואה? ביוב, שהתפרץ באחד הבתים. ובעל הבית עומד, בדרך לבית הכנסת, לכל נדרה. הרב הלך הזעיק בעל מקצוע, עומד שמה, אם הבעל מקצוע מוודא שהוא מתקן, הרב גורב
עם הגב את הביוב, עובר אחד החסידים שלו, אומר לו, הרב, כל נדרה, מה אתה עושה פה? מה, עם הקיטל, עם הגלימה הלבנה, ככה אתה נראה? מנקה ביוב? אומר לו הרב, אני עושה כעת את מה שעשה הכהן גדול לפני ולפנים. כהן גדול נכנס פעם אחת בשנה. ביום הכיפורים לאן? להקריב תור לקודש הקודשים. מה זה לעשות? לגמול חסד עם יהודי, הרי הוא כהקטרת קטורת בקודש הקודשים. שמעתם? לגמול חסד עם יהודי זה להקטיר קטורת בקודש הקודשים. משמע אתה יכול להיות כהן גדול כל כמה דקות, בכל יום ויום. לא צריך להיות משפחת כהנים, משפחת לוויים. זה רב שלום כמסביר. אומר, עלינו לעשות חשבון, מה יותר חשוב ורצוי בשמיים? האם להניח יהודי לבד בצרה שלו? או להתפלל ברוגע, נלך ברוגע, כל נדרה, בשלווה, אבל לא, הוא בסדר. השם יעזור. זה אוהבים, השם יעזור לך, השם יעזור. מה יותר חשוב? אל תגיד לי השם יעזור, תקום תעזור אתה. תקום תעזור אתה. אל תזכה אחרים במצוות, תזכה את עצמך. אבל אם אתה יכול שהם יעזרו לך. מי? אין בעיה, אבל אתה גם תיתן יד. כן. אין בעיה. לא אמרתי שאתה לא יכול לזכות אחרים יחד איתך. אבל אתה, את עצמך, אל תדיר מהמצווה. בסדר? אני מזכה אתכם, אני אלך להתפלל. לא. אני יחד איתכם. נסיים, נלך להתפלל. נגיע באמצע כל נדרה. אמצע כל נדרה נגיע, אין שום בעיה. זה יהיה רצוי ומקובל. זה פשוט עולה לי סיפור של... שכחתי את השם, בל"ג בעומר. בל"ג בעומר שכחתי את אחד האדמו"רים שהגיע להתפלל בל"ג בעומר, והיה שם שמש, שמהבוקר עד הערב באמת הכיל יהודים, שבאו בערך לפני 100 שנה בערך. הכיל יהודים בשמחה ונתן שם את כל הלב נתן. הידיים שלו היו שחורות מהפכה, מהסירים, מהאוכל. והוא לא הספיק אפילו להיכנס לציון לרשב"י. הוא כל הזמן היה עסוק עם אנשים. והגיע איזה אדמו"ר גדול, שכחתי את השם שלו, והאדמו"ר יצא מהציון. והוא הגיע לציון, הוא אומר לו, רבי, אפילו לא הספקתי להיכנס. הוא אומר לו, אתה לא צריך להיכנס. והוא יוצא אליך. אתה לא צריך להיכנס. בוא נתחלף, אומר לו האדמו"ר. אתה תן לי את הזכויות שלך, אני אתן לך את הזכויות שלי. אתה רוצה? לגמול חסד עם יהודי זה להאיר את העולם, להאיר את השמיים. זה לא כזה פשוט, רבותיי, זה לחיות בן אדם. זה לחיות בן אדם, לגמול חסד. כל אחד לפי הכישרונות שהשם חנן אותו. דרך לכם עוד סיפור. תביא את זה פה, הנה כן. יהודי, פה, בישראל. היה לו חנות באלנבי, חנות של בגדים. אני לא יודע באיזה עדה הוא היה, אבל היה לו חנות של בגדים. אפשר לנחש. הנה, חנות קטנה, חליפות באלנבי בתל אביב. אבל אותו יהודי הקפיד מאוד על מה? על מצוות מעשרות. מאוד הקפיד. יש יותר, יש פחות, הקפיד מאוד על מצוות מעשרות. והבן אדם הזה שמע את הדרשות כמה פעמים, עשר בשביל שתתעשר. כן? כמו שכתוב גם במחר בחנונים בזאת. מותר לבחון את הקדוש ברוך הוא במעשר, כביכול. והבטח לכם את ערובות השמיים, והרקוד לכם ברכת בלידי. כל זה במלאכי, סליחה, לא במלאכי, במלאכי. אותו יהודי הקפיד מאוד מאוד מאוד, וההערה וההצלחה העירה לו פנים, רבותיי. הלך וגדל וגדל. ומ-1,000 שקל זה הפך ל5,000, הפך ל10,000 שקל, הפך ל100,000 שקל. הוא התרחב, הפך להיות רשת גדולה ומצליחה מאוד. אותו יהודי. יום אחד, אבל תדעו לכם, זה לא פשוט. כשאתה עולה,
אז יותר קשה כן? לתת המעשר הוא פי כמה. לא. כשאתה המעשר הוא 1,000 סכום שקל, גדול. 1,000 שקל לתת מעשר, זה 100 שקל, זה כלום. זה בקטנה 1,000 שקל לתת. מה לתת זה? 10,000 שקל. או, לתת 10,000 שקל זה קשה, נכון? קשה מאוד. ככל שהמעשר גדול יותר, קשה מאוד. אז תקשיבו. כן? יום אחד, היצר הרע הגיע דרך הרואה החשבון שלו. כן? אמר לו, אדוני היקר, סכום ההכנסות המופרש מדי חודש כבר הגיע למיליוני שקלים. אתה טייקון. מיליוני שקלים. לא חרם. לא חבל. מה? קצת, הנה, אתה יכול פה קצת להוריד, סידר לו, עשה לו איזשהו משהו. אתה תסתדר, הכל בסדר, תבריש, אז לא 2 מיליון, 3 מיליון, מיליון. מה, זה לא הרבה כסף, 1,000,000 שקל בחודש? לא היה לנו לשנים להרוויח את זה, כן? אז היצר הרע ככה תפס אותו. נו, באמת, מה יקרה? אותו סיפור דרך אגב יש בגמרא. בסדר, אז אמר, החודש הזה יהיה פחות. וזה היה החודש הראשון שהוא סיים אותו בגירעון. אמר, נו, מקרה. חודש שני, והחליפה, המחולה, עם כל הבגדים העיקריים, עלתה כבר באש באונייה. הוא הבין שזה לא סתם. ויש דברים בגו, והבין שזה הקטע של המעשר. הוא הלך לרב שלו. אמר ככה לרב, אני מתנצל, זלזלתי במעשרות בחודשים האחרונים, ואני מבטיח לתת מעשר מדויק. יתרה מזאת, אני גם משלם למפרע את מה שהחסרתי. כן? עמד, נתן במילה. ואז הוא שאל את הרב שאלה פשוטה, וזה מה שאני רוצה שתקשיבו. כבוד הרב, מדוע ברגע שנותנים מעשר, השם נותן עשירות, וכשהאדם מפסיק, הברכה עוזבת. הבנו? אני נותן מעשר, יש עשירות. הפסקתי לתת מעשר, הברכה אחרה איתה. למה? מה הקטע? בסך הכל צינור. זה הצינור. ברוך השם, אתם תלמידי חכמים. אמר לו הרב, הדבר פשוט מאוד. בורא עולם צריך כל הזמן לפרנס את העניים. כן, תזכו מה למדנו בפרשת משפטים, בדברי אור החיים הקדוש, את העני עמך. בורא עולם צריך כל הזמן לפרנס את העניים, הוא הרי אבא שלהם, ורחמיו על כל מעשיו. יש אלפי משפחות עניים שתלויים אך ורק לחסדיו, במיליונים אפילו. אך ההנהגה היא לא בצורה של נס. הקדוש ברוך הוא רוצה ואוהב את הטבע. אז הוא מעביר דרך אנשים כמוך, שהוא מצא אותם מאמינים, שהיו בסדר גמור, הוא העביר את הכסף של העניים דרכך. אתה היית הצינור שלהם. אז מה אכפת לו? כל עוד אתה אדם אמין, כל עוד אתה מקיים את התפקיד שלך, אתה מבצע את התפקיד שלך, מצוין, סבבה. אפילו יגדיל. והגדיל, כי הוא מצא אותו אמין. הוא הגדיל, מה אכפת לי? תשחק כל שליח. הקדוש ברוך הוא מוצא כל הזמן בנקאים טובים, אנשים מיוחדים שיודעים להפריש מעשר מהכנסותיהם, למרות שאינם חייבים. תזכרו שמעשר, לא צדקה, מעשר זו הנהגה טובה. מחלוקת על זה. עדיין, לפי ההלכה זה מעשר זו הנהגה טובה. הכמות, אבל צדקה זה חובה לתת. אמרתי לא צדקה, צדקה זה חובה. צדקה זה חובה, זה דברים שונים. עזבו רגע, תקשיבו למה שאני אומר, כן? והקדוש ברוך הוא לוקח את הבנקאים הטובים האלה, מביא להם ברכה, פרנסה גדולה יותר, כדי שיוכלו להפריש יותר, ולתת יותר לאחרים. כך הם עוזרים לו. אבל כאשר אתה, חס וחלילה, מתחיל לזגזג, הקדוש ברוך הוא פשוט מחליף לך את התפקיד. אתה לא ראוי לתפקיד. הוא מעביר את התפקיד למישהו אחר. מאוד פשוט. אבל קיימים אנשים שנתנו מעשר כמו שצריך בדקדוק ולא מה? התעשרו. קיים גם הפוך, אנשים שלא נותנים מעשר והם עשירים. אתה רוצה תשובות עכשיו? לא חייב. אוקיי, אז בואו, אני אעביר לך בעבודה את התשובות. בין היתר כבר שמעת. מה הסיבה?
אני אסביר את זה לא בפורום הזה. אדם שמביא על עצמו נזקים. לדוגמה, נזקים. כמו מה? לדוגמה, אדם הפך את עצמו, במקום לכלי מחזיק ברכה, כן? לקח עכשיו מסמר, עשה חור פה, חור פה, חור פה, חור פה, חור פה, בחור הכי גדול עשה פה. מה אתה אומר? איך ומה? איך ומה? אחר כך אני אסביר לך. הלבוש שלו? אחר כך אני אסביר לך. הלאה. זוהר. רבותיי, הזוהר אומר, דעו לכם. ככל שהאדם מקבל שפע גשמי גדול יותר, הדרישה הרוחנית ממנו יותר גדולה. וזה מסתדר. כן, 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 כן. כי אז אתה הופך להיות בנקאי יותר טוב. אתה מבין את התפקיד שלך בחיים. אני הולך לעשות מהכסף עוד כסף. זה בדיוק העניין. אבל הוא ייתן לך עוד כסף. הוא יזון ויפרנס אותך שלא בדרך הטבע כדי לתת עוד כסף. אני מבטיח לך, זה בדוק ומנוסה הדבר הזה. אדם שהוא בנקאי אמין, הוא יקבל עוד ועוד ועוד כסף, אני מבטיח לך, כדי לתת אותם לאחרים, בתנאי שהוא אמין. והוא צינור נקי להעביר את זה, הוא יקבל כל הזמן יותר ויותר כסף. הוא יראה את זה בעין בעין, הוא יראה את זה. מבטיח לך. עם ישראל זכה ל10 ימי תשובה. לא ידוע, כל העשירים אומרים את זה. הלאה, עם ישראל זכה ל10 ימי תשובה, בזכות מה? נו, יום כיפורים בפתח. בזכות מה זכה? בזכות 10 הניסיונות של אברהם אבינו. אז 40 יום הרב מהחשבון מאלף אלול עד שמשה ירד, אז זה 40 יום. גם 40 יום זה סלחתי כדבריך. למה הוא זכה ל10 ימי תשובה, שאלתי? לא ל40 היום, ל10 ימי תשובה. זה כלול, בסדר? אז למה אתה קורא לזה 10 ימי תשובה? תגיד להם, כמו אלול, ימי רחמים. לא. זה 10 ימי תשובה, וזה בזכות מי? בזכות אברהם אבינו עליו השלום. אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות, 10 ניסיונות, יש לנו 10 ימים כנגדם. מה היה הניסיון העשירי? עקדה. יום הכיפורים. כנגדו עומד יום הכיפורים. כנגד הניסיון העשירי שנס להתנוסס. כל זרע ישראל יצא ברחמים גמורים. זה הניסיון העשירי, זה יום הכיפורים. כנגד הניסיון הראשון, לך לך. אז הולך ככה, זה לא לפי הדרמות? לא, פשוט לפי הניסיונות, ככה כתוב. דבר נוסף, הוא גם כנגד 10 הדיברות. מה הדיברה הראשונה? אנוכי. אנוכי מתי זה יוצא לנו? ביום ראש השנה. זה המלאכת המלך, נכון? מה הדיברה האחרונה? לא תחמוד. מה כותב רש"י במקום בלא תחמוד? לא תחמוד הוא כנגד כל 10 הדיברות. יום הכיפורים כולל את הכל. בדיוק באותה צורה, באותה אופן. גם העקדה שקולה כנגד כל לכן העקדה, תקרא את הדברים על העקדה, הדברים מבהילים. כמה האדם צריך לקרוא את העקדה בכל יום. ולא לדלג עליה, לא להתחיל מהודו. או יש כאלה אומרים הודו, או תאילנד, או אני לא יודע מה. לא, מתחילים מהעקדה. הרבה התחילו מהודו. לקרוא מהעקדה. תקראו את הסגולות של העקדה בזוהר הקדוש בפרשת וירא, כמה קטרוגים היא מסירה מהאדם, כמה מזיקים היא מפרידה מהאדם. תהילים פרק ב', מלכי האומות מקטרגים על עם ישראל. למה בראת את האדם הראשון? ובפרט, מה אכפת לך מעם ישראל? מה אתה רוצה מהם? כל הגויים, מה הם רוצים? שהשם יתברך יתנתק מעם ישראל. כן, מה שהם קוראים בתהילים. נתק מסורתמו, עוונותימו, שלח אותם, הם רק חוטאים כל היום אלה. בלעם הרשע ידע שיש בימים האלה קטרוג גדול. מה הוא עשה? הוא רצה לקטרג בימים האלה. נכון? מתי היה פרשת בלעם? אנחנו יודעים. בימים האלה. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, מה הוא אומר? אבל הוא רצה לקטרג במיוחד בימים האלה. מה הוא עשה? מה יקוב? לא כבועל. מה יזעום? לא זעם המוני. הקדוש ברוך הוא הפוך על הפוך עשה לו. הוריד ים של רחמים. ים של רחמים בימים האלה. שהשיא שלהם הוא ביום הכיפורים. הרב ניסים פרץ כותב, יום הכיפורים זה ים. אתה יכול לספור את הים?
אתה לא יכול לספור את הים. אין כזה דבר. דע לך שזה יום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא משפיע את כל אוצרותיו למטה. שאלה אם אתה לוקח. שאלה אם אתה פתחת את השערים אצלך. זה לא בראש השנה, הרב? מה? ראש השנה אתה עומד בדין. ויום הכיפורים זה סליחה שלך. גם אדם שלא יצא בדין טוב בראש השנה, אם ביום הכיפורים הוא חוזר בתשובה, והעיקרו של יום הכיפורים זה תשובה, נמחל לו. לא יחפוץ במות הרשע. מה שנכתב מה לך זה בראש השנה. לא, נמחל. עזוב נמחל, מה שנכתב מה לך דברים טובים בראש השנה. ואם לא נכתב דברים טובים חס ושלום? זה מסכים איתך. נו. ואם נכתב דברים טובים, אז עוד יותר טוב. ועוד יותר טוב. ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. מה אתה רוצה? זה עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מקיים לנו בימים האלה בכל יום חסד אל כל היום. חסד אל כל היום, רבותיי. עוד הפעם, השאלה אם אני מנצל את זה, השאלה אם אני תופס את זה, אם אני לוקח את זה. נו בסדר, עוד יום עבר. עוד יום עבר, מה זה משנה? בדיל ויעבור. בכל יום, מ10 הימים האלה אנו קוראים את מזמור ק"ל, כן? שם אנחנו קוראים השם מי יעמוד. השם מי יעמוד, נכון? מה זה השם מי יעמוד? אתה שואל שאלה, נכון? מי יכול לעמוד מולך עם כל מי יעמוד? אבל אפשר גם לקרוא את זה אחרת. השם! אם אני לא עומד בהוויה, בדרגה הנמוכה, מי שזה מידת הרחמים, מידת אמא עליונה, היא תעמוד. כי אמא, האם שמחה בבנים שלה, אמא דואגת לבנים שלה. סיברתי אתכם קצת, לא משנה, תשאירו את זה, תחזור את זה עוד הפעם. מי, מידת מי יעמוד, אבל מי זה ים. נכון? תהפוך אותו, זה ים. ים של רחמים מושפעים מלמעלה. כל יום ויום, בכל רגע ורגע, גם ברגע זה. לקחתי, פתחתי את הידיים, עשיתי פותח את ידיך. קיבלתי את זה לתוך עצמי, הפכתי את עצמי להיות כלי שלם, כלי מחזיק ברכה. לא כלי מנוקב במסמרים. אהבת השם היא אינסופית. אוקיינוס של רחמים. אוקיינוס של רחמים, רבותיי. רק מה תבוא תיקח. יש לי שאלה. למי יש פה, עזבו משכנתה, לא כולם פה, מי משלם או משכנתה או שכר דירה? תרימו יד. כולם, נכון? לא, לכן אמרתי, או משכנתה או שכר דירה. כולם. מחר בבוקר הבנקאי שלך מתקשר, לא בנקאי, מחילה, מנהל הבנק. מתקשר. נמחקת. ישראל, בן רחל, תבוא לפה בבקשה. כן, החוב שלך עומד על 150,000 שקל. שמע, אני אשלם, בוא תפרוס תשלומים. קניתי זה. אני אותו עומד לפני חתונה. לקחתי... אתה לא צריך. תסתכל על המסך, אתה רואה אדום, 150,000 שקל אדום. דילית, תיק, לבן. מה אתה עושה לבנקאי? ירוק, אין בעיה, הנה בנקאי, ירוק. תודה. תתחיל לרקוד איתו. מה אתה עושה? רוקדים עם הבנקאי. בוסה על המצח. בוסה על המצח, רוקד איתו, הולך קונה במקום בקבוק יין, פותח, נכון? טוב, זה מה? 150,000 שקל. מה קורה? מגיע אליו אדון מזרחי, 1,150,000. אומר לו 15 מיליון. אומר לו בוא אבא בוא תסתכל, היום תפסת אותי במצב רוח טוב, תסתכל על המסך, אתה תבוא תלחץ. הנה, קח את האצבע, שנינו ביחד, טיק, ירוק. עוד לא פלוס אבל ירוק. מה הייתם עושים? רוקדים. רבותיי, רוקדים בבשר ודם, רוקדים פה בעולם הגשמי. הקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה ביום הכיפורים. אומר, אבני, בוא, זה היום שלך, תמחק, שים אתה את האצבע. אתה יודע מה? לא רק שתמחק, במקרה של הקדוש ברוך הוא אתה גם הופך את זה לזכויות. תמחק את העבירות, קבל אותם באהבה, תהפוך את הכל לזכויות. זה זכות השתה. איזה יופי, איזה מתנה, למה אנחנו לא רוקדים? זה השמחה של יום הכיפורים שפתחתי בה, זה לא יום של עונש. תרקוד! מי אמר לך לא לרקוד? יום כיפור?
אתה לא תרקוד, אתה חלשלוש פלוס. אם אני ארקוד מותר? תרקוד, למה לא? רק אל תקפץ עם הרגליים. שלא יתעלף תניע לנו את כל בצלם. גופך, קל עצמותיי תאמרנה מכמוך. מלא. להודות, להשתוקק, להתחבר לקדוש ברוך הוא, למה לא? למה לא? שמח הוא אומר. שמח לא עצוב. זה כאילו... שמח. למה עצבות? איפה עצבות? שמחה אדירה. אתה יודע מה הלך פה בראש השנה? השתבח שמו לעד. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. איזה שמחה אדירה הייתה בתפילה. היה באומן, הרב. הוא היה באומן, אנחנו היינו פה בשמחה אדירה ועצומה. בתפילה עמדו, בכובד ראש עמדו, התפללו. כשפתחו את ההיכל התפללו כולם בכובד ראש. חלק מהאנשים גם בכו. אבל כל התפילה, כל השאר בשמחה אדירה. ככה רוצה אותך השם, שתהיה בשמחה, עבדו את השם בשמחה. משפט לאלוהי יעקב. שבוע שעבר מה אמרנו על משפט לאלוהי יעקב? שכמה אלוקות אתה מבקש, ככה אתה תקבל. אמרנו את זה מבעל התניא בליקוטי אור. צריך את האמת לכתוב משפט לבני ישראל. משפט לבני יעקב. מה זה משפט לאלוקי יעקב? אדוני הפרקליט, כן, מה זה? הוא עושה את המשפט. הוא עושה את המשפט? משפט הצדק האמיתי שייך רק לו. רק לא. רק לו. אז תכתוב לי משפט על ידי אלוקי יעקב. לא, זה משפט השם. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. אז תכתוב משפטי האמת, השם אמת. אתה אומר משפט לאלוקי יעקב, כביכול נשמע מפה שהקדוש ברוך הוא עומד למשפט. כאשר שופט בשר ודם, שופט אדם, ואתה תגיד לי אם אני טועה או לא. האם יש קשר בין השופט לנשפט? אסור, זה עילה אסור. לפסילה. יפה, עילה לפסילה. זאת אומרת, הגיע אליו מישהו, עבריין תנועה, ותמיד אני הולך על עבריין תנועה, שזה דבר קל, כן? הגיע עבריין תנועה, השופט נותן לו את העונש, זהו, זה הלך לדרכו, זה הולך לדרכו, לתיק הבא. יש קשר ביניהם? אין קשר. אין קשר, יפה, התנתק, כן? אבל כאשר הקדוש ברוך הוא שופט יהודי, ראש השנה, ועומד שוב לדין, כביכול ביום של רחמים, ביום של שמחה, ביום הכיפורים. יש קשר ישיר בין האדם לקדוש ברוך הוא. אימו אנוכי בצרה. כשיש ליהודי צרה, הקדוש ברוך הוא איתו. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותו. אימו, לא איתו. תזכרו בדרשות של הגר"א. מה זה אימו, מה זה איתו. אימו זה חיבור מושלם. אימו אנוכי בצרה. הוא אין לו ילדים, הקדוש ברוך הוא איתו בצרה. זה אין לו פרנסה, הקדוש ברוך הוא איתו בצרה, שכינה איתו בצרה. זה בדוחק הפרנסה, זה בדוחק הבריאות, הקדוש ברוך הוא איתו. כביכול, הקדוש ברוך הוא שופט את עצמו. זה משפט לאלוקי יעקב. למה? אם הוא גזר על מישהו דבר כביכול של צער, אז גם אנוכי עמו בצרה. קלני מראשי, קלני מזרועי. כשאתה נאלץ להעניש ילד, אתה יש לך עצבות. יפה, יפה. אפילו אבא גשמי, כששולח את הילד שלו לעונש, הלב שלו נצבט. יופי. אתם יודעים ממי אנחנו לומדים את זה? מתפילת חנה. מה כתוב בתפילת חנה? מי שלא יודע, תפילת חנה מופיעה לפני העקדה. כן? לפני העקדה. יש כאלה שעוד לא התאפסו על הסידור. ותתפלל חנה על השם. מה זה ותתפלל חנה על השם? חס ושלום, עמדה עליו? מה זה על השם? זה כמו שכתוב באיוב, כן? והתייצבו בני האלוקים על השם. צריך להיות אל השם להתפלל, נכון? אז יש פה כמה רמזים, כמה סודות, אבל הדבר הבא זה ככה. חנה אמרה לקדוש ברוך הוא במשך 19 שנה, אני מתפללת לילד. אבל אם אתה לא רוצה לתת לי ילד, זה בסדר, אני מקבלת את הדין. אני מסתדרת עם זה. בכל זאת, הייתה אישה עצומה, אישה ענקית. אני מסתדרת עם זה, ריבונו שלום, שאתה לא נותן לי. כי עשת צעדה. אבל אני יודעת שאתה בצער, ריבונו של העולם. כי אני בצער. כן.
לא, הקדוש ברוך הוא בצער. אני יודעת שאתה בצער, כי כשאני בצער אני יודעת שאתה בצער, אני הבת שלך. ותקראו את התפילה שלה, איזה תפילה היא נתנה שם. אז ריבונו שלם, אתה יודע מה? אני רוצה לפתור אותך מהצער. תן לי ילד כדי לפתור אותך מהצער. תקשיבו לסוד שיש פה. תקשיבו לסוד שיש פה. כל אחד ילמד את הסוד הזה. ריבונו שלם, אני מתפלל כדי שאתה לא תהיה בצער. זה שאין לי, אתה בצער. אל תהיה בצער, ריבונו שלם. אני לא רוצה, אני לא יכול לראות אותך בצער. קשה לי. תן לי. מה זה משנה לתת לך זה? תן לי כדי שאתה לא תהיה בצער. זה התפילה של חנה. זה הכוח שלה, זה הדבר המדהים שלה שגילתה לנו. עמו אנוכי בצרה. משפט לאלוקי יעקב, הוא שופט את עצמו. למה? בגללנו מעניש את ראיה פשוטה, רבותי, הקדוש ברוך הוא הרס את מה? את בית המקדש, את הבית שלו. ולא אותנו, לא קילה אותנו. ועד היום זה נכון הדבר הזה, לצערי הרב. לא שחלילה יקלט על ישראל, אלא שיבנה את בית המקדש. נושא הבא שאני רוצה לדבר עליו, גם כן זה דרוש שעות רק לדבר על הנושא הזה. פיוס. שמעתם את המילה פיוס? ילקוט יוסף. סימן תרש"ו. עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר, עד שיפייס את חברו. עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר, עד שיפייס את חברו. וכן החובל בחברו, או שגזלו, או עשק את עמיתו, אין יום הכיפורים מכפר לעולם, עד שישלם לחברו את מה שחייב לו. ואחרי ששילם לחברו את מה שחייב לו, הוא חייב לגשת ולבקש ממנו סליחה ומחילה. חייב לפייס, רבותיי. איפה אנחנו מתחילים? קודם כל באנשים שברור לנו שפגענו בהם. ברור לנו שפגענו בהם. אדם שעשקתי אותו, גזלתי אותו, רימתי אותו. שוב, לא נכנס לפרטי ההלכות, שאם אני אגלה לו אז הוא יכנס עליי יותר, או אולי דרך גוף שלישי, יש הלכות בזה. לא נכנס. אבל חייב לפייס אותו. אחת יום הכיפורים שלך לא שווה כלום. אל תעשה כלום עם הכיפורים שלך, אתה פטור מצום. אל תצום. יש לפייס את ההורים, רבותיי. חובה. לגשת להורים, לדבר איתם, לנשק את היד. חטאתי, עוויתי, פשעתי, לא נהגתי בכם כראוי. פשוט שלא נהגנו בהורים שלנו כראוי. עם רבי טרפון, מה שכותבת עליו הגמרא, אומרים חכמים שהוא לא הגיע למחצית, ממי אנחנו בכלל? איך הורים מדברים, איך ילדים מדברים עם ההורים שלהם? ובעיקר עם האמא. ובעיקר עם האמא, כי בכל זאת אבא יש מורה אב. איך מדברים? חובה לבקש סליחה, מחילה, להוריד את הראש, חטאתי, עוויתי, פשעתי. לא הייתי בסדר. תמחלו לי, תסלחו לי מכל הלב. והם צריכים לשמוע את זה, דרך אגב. אדם שמוחל לחברות צריך לשמוע שזה מחול לו. לא, בסדר, נו, סע קדימה. לא סע. תגיד שאתה מוחל לי, בפה. והדבר הכי אחד הקשים ביותר זה לבקש סליחה עם האישה. אל תחכו לערב יום הכיפורים. אני עשיתי את זה היום עם אשתי. כן, גם אני עושה את זה עם אשתי. הכל בסדר, ברוך השם, אבל עדיין. לבקש סליחה מהאישה, רבותיי. אף אחד לא מלאך, אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם. ואישה דמעתה מצויה. ותזכור את ההודעת וואטסאפ ההיא ששלחת לה, או SMS במקרה שלי. ותזכור את השיחת טלפון שלא הייתה לך סבלנות בשבילה וניתקת לה בפרצוף. היא זוכרת את זה בוודאי. ותזכור שתרמת לבית כנסת 1,000 שקל בפתיחת אחד, כי רצית להראות שאתה שופוני אנס, אבל היא ביקשה ממך לצאת לקצפת 40 שקל, לא היה לך כוח. תזכור את הדברים האלה. לך תבקש סליחה, לך תוריד את הראש.
תבקש סליחה, אבל סליחה אמיתית. טוב, את סולחת לי? את סולחת לי? לא סולחת לך. אז מה, אז לא יסלחו לי בשמיים, יום הכיפורים, תשרף, מה הבעיה שלך לא שלי? פעם הבאה אל תפגע. אל תפגע ואל תבקש סליחה. למה אתה לא מוציא את אשתך לבית קפה? הלו! למה אתה לא מוציא את אשתך לבית קפה? בטח מוציא. כל שבוע? או חייב להברר מדי פעם את הארנק, את הכרטיס אשראי. למה אתה לא יוצא עם אשתך פעם בשבוע לבית קפה? למה? שמע התחתנת. לא ביקשו ממכם הרבה, האישה צריכה תשומת לב. צריכה מילה טובה, צריך להגיד שאוהבים אותה. כן, שהילדים בבית ישמעו, אבא אומר לאמא אני אוהב אותך, מה הבעיה? איפה זה כתוב שזה אסור? איפה זה כתוב? מאיפה הילדים שלכם ילמדו איך להתנהג? היום מישהו דיבר איתי על משפחה, מסכנים רחמנות. ילדים כבר מבוגרים עברו את ה-34 פלוס. למה? בגלל מריבה של הורים גרושים. והם אומרים, אנחנו מפחדים להתחתן. אנחנו רואים מה קורה במערכת שניסו, מפחדים להתחתן. לא חרם על הילדים, על הנזק הנשמתי שלהם. בני 30 פלוס. לך תבקש סליחה מהאישה, ושתמחה לך מחילה גמורה. ותצנזר את כל הדברים שעשית עד עכשיו. לצנזר הכוונה למחוק אותם, זרוק אותם לפח. האדמו"ר מסקולן מספר, הוא שמע את בעל המעשה. יום אחד נשמעה טרגדיה בכפר שלהם. אישה צעירה השתתקה. תאר אותה שם, שישמע את הסיפור. השתתקה? כן, אישה צעירה השתתקה. לא הבינו מאיפה בא הדבר הזה. הרופאים אין להם מזור. לקחו אותה לשר שלום מבלז. האדמו"ר שר שלום מבלז. בא אליו ואמר תביאו אותה בערב שבת הדלקת נרות, זה שעת רצון שתבוא לשם. הגיעה לשם, אחר הדלקת נרות הרב שואל אותה, האדמו"ר שואל אותה, תגידי, פגעת במישהו, עשית משהו לא טוב כלפי מישהו? אומרת, לא, הרב, אני בסדר גמור. אולי בכל זאת פגעת? הרב של רמת שרון, הרב אדלשטיין, אחיו של הרב גרשון אדלשטיין, ברח לי השם שלו. איך? יעקב אדלשטיין, תזכה למצוות. הוא היה מומחה של הדור בזיווגים. ותדעו לכם, מעל 90% מהזוגות, או האנשים, לא הזוגות, האנשים שהיו מגיעים אליו לבקש ברכה לזיווג, היום תבדוק אם לא פגעת במישהו. מעל 90% זה כי פגעת במישהו. אז אומר לה, הרב, פגעת. היא אמרה, לא, רב, אני בסדר. ואז הוא ברוח קודשו אמר לה את הדברים הבאים. האם הייתה לך איזו עובדת צעירה שבמקרה דיברתי איתה לא יפה והיא יתומה? והיא לפתע פרצה בבכי. אמר לו, כן הרב, לפני 3 שבועות, עובדת כזאת וכזאת, הערתי לה בצורה לא יפה, ומאז היא לא חזרה לחנות. נכון, היא יתומה. אומר לה הרב, נכון, למנהל מותר להעיר, אבל צריך לדעת איך להעיר, כן? איך עושים את זה? באופן שהשני לא ייפגע, שיש את האנשים תחתנו. יש לנו מרות עליהם, יש לנו אחריות עליהם, בסדר, אבל לא צריך לפגוע בו. היא שמעה ופרצה בבכי מר אותה אישה. אמר לה הרב, אם תקבלי על עצמך להיזהר בזהירות יתרה לא לפגוע באף אדם, הגזירה תתבטל מעלייך, ומהשמיים ירחמו עלייך. כי כל השיתוק הזה הגיע לך בגלל הצער והבכי שגרמת לאותה ילדה יתומה. היא קיבלה. רואה איזה פלא. ימים מספר האישה הזו עומדת על הרגליים, צועדת ככל אדם ברחוב. מה זה לצער יהודי, רבותיי? אומר האדמו"ר מסקולן, למה אני אספר לכם את הסיפור הזה? כדי שתדעו ותבינו כמה בשמיים מקפידים מחמירים בצער של השני.
ועוד פעם, זה האנשים הקרובים אלינו, בדרך כלל אנחנו פוגעים. אבא גם צריך לבקש סליחה מהילדים שלו. הנה, הבן שלי פה, שומע אותי. אבא צריך לבקש סליחה מהילדים שלו. כי יכול להיות שבמהלך השנה גער בהם שלא כראוי, או כינה אותם במילה לא טובה. יכול להיות. בעידן דריתך, לא יודע מה. אפילו הוא היה צודק. עדיין, יש מילים שלא צריך להוציא לו. כן, תקרא את השם עם הבן שלך, תבקש ממנו סליחה. זה לא בושה, גם אם הוא קטן, הוא מבין טוב מאוד. מבין טוב מאוד. אומר הרב שטיימן, הוא מעיד, זה כתוב במה שהוא כתב בזמנו, זכר צדיק לברכה. ברוב ככל המקרים הקשים שפגש בחייו, של מחלות, עיכובים בשידוכים, עיכוב בפרי בטן, מקרים של אובדן, רובם ככולם הגיעו לאדם על כך שפגע וצייר נשמה של יהודי, ובשמיים תובעים את אלבונו. יהיה הפוגע אשר יהיה רב גדול, לא משנה מי זה. אל תפגע, אין לך רשות רבותיי. אתה חייב להיכנס ליום הכיפורים כשמה? שהתיק שלך נקי. סילקתי את כל, הנה עכשיו לפני תחילת השיעור מישהו השמיע לי, תענוג, נשיקות. מה השמיע לי? פיוס עם חבר אחר. מחלוקת עסקית, הכל, אבל התפייסו ברוך השם בראש השנה. זה שמחה בשמיים. על זה יום הכיפורים לא מחפר רבותיי. באתי לעולם בבן אדם לחברו, לא באתי בין בן אדם למקום. הוא לא צריך אותי. הבן אדם לחברו. זה מה שחשוב. זה העיקר. רבי פנחס מקוריץ, בעל אמרי פנחס, מהתלמידים של הבעל שם טוב. היה לו תלמיד שהיה שוכב על ערש דווי. שמע את זה הרב והלך לבקר אותו, את אותו תלמיד. תפס לו את היד ואמר לו, תשמע, כשתגיע לבית דין של מעלה, כן? בבקשה, תבוא אליי בחלום, תספר לי מה קורה איתך, מה קורה שם. אחרי מספר דקות, אותו תלמיד נפח את נשמתו לבורא העולם, עלה. באותו לילה הגיע התלמיד, טוב, זה רבי פנחס מקוריץ, זה באותו לילה הגיע התלמיד, אליו, בחלום. הוא אומר לו ככה, ברגע שהוא נפטר מן העולם, קיבלו אותו קבוצות של מלאכים, ביניהם מלאכי רחמים, אך לצדם היו גם מלאכים הממונים על הדין והעונש. והנה כאשר באו אותם מלאכים רעים להתקרב אליו, ירדה לפתע יד גדולה מן השמיים, ומיד באותו רגע נעלמו כל מלאכי הדין. כל מלאכי הדין נעלמו. הוא נדהם מהמחזה הזה, לא הבין מה זה. הוא שאל, מה קורה פה? ואז יצאה בת קול מהשמיים ואמרה, אדם כזה שהיה מקפיד עד למאוד בכל עניין בין אדם לחברו, שלא לצער ולא לפגוע באף יהודי, אף מלאך חבלה לא יכול להתקרב אליו. וכך נעשה בדיני, הוא אומר. שמעתם? זה מחסום, זה תריס בפני הפורענות. לא לפגוע באף אחד. ודאי וודאי ודאי לא יהודי. ועוד יותר ודאי ודאי אם זה בני משפחתך. רבותיי, עוד יומיים, יום הדין. לא יום הדין, יום הכיפורים. את יום הדין עברנו במשפט. בעזרת השם כולם נחתמו לחיים טובים ושלום. אף על פי כן. צריך את החותמת האחרונה. צריך את הפלומבה. להתפייס. לבקש סליחה. לקבל תשובה זה לקבל חרטה על מה שעשינו על העבר. וזה בווידויים. אל תרוצו בווידויים. אל תרוצו, עברנו על זה מספיק שיעורים, אני לא יכול לחזור על זה כל שיעור. יש את הדפים, יש דפים עם פירוש. תלמדו את הפירוש של הווידויים, בעיקר של ה-13 מידות. 26 פעמים. 26 פעמים אנחנו אומרים ויעבור את הי"ג מידות. אז שווה לכל אדם לדעת לפחות מה זה השם, מה זה רחום, מה זה חנון, מה זה חפיים, מה זה נקה, מה זה החטאה, מה זה הדברים האלה. תעברו, זה לא מסובך רבותיי, זה לא מסובך. זה פשוט מאוד הדבר הזה. יש סידורים שהווידוי נמצא מובנה, כמו הסידורים של הרב בן ציון מוצפי.
אם לא, תחזיק דף ליד, כל וידאו, תקרא את הדף ליד. מי שאם תרצה סוף השיעור, אני אתן לך דף פשוט, ברור, לצלם, להעביר לכולם. שיעור ראשון של השנה. אני מבקש סליחה, מחילה, אם בטעות, וזה לגמרי בטעות, בשוגג. קטעתי מישהו, לא עניתי למישהו בטלפון, לא כי אני מסנן, כי פשוט לא יצא. אם לא חזרתי למישהו בטלפון, אם לא עניתי לשאלה למישהו ששאל אותי, אם דיברתי חס ושלום לא יפה, הכל זה בשוגג, לא במזיד, וזה ממש בבלי דעת. אני ממש מבקש סליחה, מחילה וכפרה מכם, כן? שעוד הפעם, הדבר היה בשוגג ולא במזיד. ולכם אני מאחל, אתם יכולים לחולים, מותר לכם לחולים. גם מבקשים סליחה. מחול לכם בראש תמיד, זה פשוט. אני מאחל לכולם, לכם, לבני משפחותיכם, בכלל כל ישראל בעזרת השם דבר. גמר, חתימה טובה, שנה טובה, שנה מבורכת ביותר שבעזרת השם, שנת גאולה ורחמים לכל ישראל באשר הם. בעזרת השם יתברך. רבי חנניה בן עקשיא אומר